אתם יודעים, כל עם ישראל עכשיו עושה תפילות. כולם בכל מקום, בירושלים, כל הארץ, כל העולם, מתפללים תפילות, על מה? על גדול הדור הרב אלישיב, שיהיה לו רפואה שלמה, ואומרים, היה מצב שלא קריטי, אמרו וידוי כבר. אבל התפילות, הרופאים טוענים, מתפללים, רואים פה דברים לא מהעולם הזה. הכליות חזרו בחזרה לפעול, דברים שהרפואה לא מבינה איך ייתכן בגיל כזה, כזה הגוף שלו נמצא במצב רפואי בכלל לא טבעי, מתפללים, וברוך השם, השם ישלח לו רפואה שלמה במהרה אמן ואמן. אגיד לכם משהו קטן, לרפואתו. בירושלים, לפני למעלה 100 שנה, גרו היהודים, כל המקום שלו, היו גרים בחצרות. מי שמכיר את ירושלים, חצר שטראוס למשל, זה חצר מרכזית ומסביב בתים, חצרות, חצרות. נו, מגיע יום כביסה? מה זה יום כביסה? לא היום ברוך השם מכונת כביסה. לכבס בידיים, להרים את הסדינים, את הציפיות, את הבגדים, להרתיח בתוך דוד גדול על פרימוס, זה לוקח יום שלם. ולהוציא ולשחות, זה היום כביסה לא פשוט. אישה היום כביסה בשבילה זה יום פרך. ואחרי כן יש להם בחוץ חבלים, היא שם התעולה את זה. אין, לא מייבש ולא כלום, הכל בידיים. כל היום שלה, יום אחד אישה אחת מאנשי ירושלים. מהבוקר, כמה מוקדם, פעל הצדיק יושב ולומד, והיא עשתה כביסה, וגמרה לחבש, וסחטה את הכל. לקחה כמה, ולקחה את כל הכביסה שלה, לחבלים שמה. יש הצהריים, היא גמרה כך, ברוך השם, טיפה לנשום. באה שכנה ממול, גברת אומרת לה, החבלים האלה הם שלי. מה זה שלך? החלק הזה הוא שלי, תורידי את זה מכאן. תראי, אומרת לה, יכול להיות, זה שלך. אתה עכשיו לא משתמש בזה, נכון? תני לי כמה שעות, יתייבש, ואני אחזור בחזור. לא, אין דבר כזה, זה חזקה, היא נכנסת ברוח, שטות. עכשיו תוציאי את זה. אבל קשה לי, זה עדיין רטוב, לא מעניין אותי. השכנה, לא יודע משום מה, בלי חוכמות, הלכה לבית שלה, שימו לב טוב. הביאה מספריים, פה לה כביסה על החבלים, פה חתכה כאן, חתכה שמה, תוך דקה כל הכביסה, בום, ברצפה. כביסה רטובה, נהיה בוץ, יותר גרוע. היא ראתה את זה. לבכות, מה עשתה לי? מה עשתה לי? למה? כזה אכזריות, למה? היא לבד עם זה, דבר, יבוא בעלי מהכל, אני אספר לו, ידבר עם בעלה, ככה לא עושים. הרימה את זה מהרצפה, את הכל בלכלוך, איזה ערפל, איזה ערפל. איזה ערפל, הרימה את זה. אני יותר גרוע עכשיו, עוד פעם לבית, ונקטע את הבוץ, ושוב פעם הרתיח המים, ונקטע, ובכתה, ובכתה. את הכל גמרה, לקחה את זה לחצר אחרת, שם נטלתה את זה. אמר, יבוא בעלי, אספר לו ויטפל בה. אחרי שהיא גמרה את הכל, אמר לעצמה, תראי, מה אני לומד בישיבה, לומד בכל, מה אני אספר לו סיפורים, ככה היא עשתה לי, ילך לבעלה, וידבר איתו. אני מבטרת, לא אספר לו כלום, לא משנה, מה שהיה היה. היא הבעלה בערב, והכולן, בירושלים. נו, מה שלומך, מה שלומך, ברוך השם, שותים קפה בבתי ירושלים, איש ואישה ביניהם, מה עשה לזה, השם ברוך השם מביא לכל זוג דיבורים כל יום, מה לדבר? יש, על מה מדברים? 80 שנה אפשר לדבר ביניהם. מדברים. לא אמר לו כלום, שום דבר, אבל על היום כזה קשה, לא אמר לו כלום. אחרי חצי שעה מקישים בדלת, היא יצאה, איזה בחיות, מה קרה? השכנה מול באה, ובוכה לה, תסלחי לי, תסלחי לי. מה קרה? מה אני אגיד לך? אני אשמה, פגעתי בך, תסלחי לי. טוב, אבל מה קרה? השם מתנקם בי, את צדקת. מה קרה? ספרי לי. יש לה בן 5, היא מספרת לה, קטן. קיבל חום גבוה, קאות. כל אחר הצהריים מגיע הרופא, אומר לגברת, הבן שלה, התרופה לא עוזרת לו, הכל קורס, הוא לא יחיה. מה פתאום? אני יודעת. השם מתנקם בי, פגע בי, פגעתי בך, תסלחי לי, בכתה, אני שקעת לה, אמר לה, הוא שיהיה בריא הילד, רפואה שלמה, אני סלחת לך. חיבקה אותה, רפואה שלמה. בעלה שומעת השיחה הזאת, היא באה, חזר לבית,
אמר לי, תגידי, מה קרה היום? ספרי לי. לא, ספרי לי מה קרה, מה? שמעתי השיער. יונה, ספרי לי, אמרה לו. הייתה כביסה בבוקר, עד שחיבסתי, והיה קשה מאוד, ושדתי את זה בחוץ, ותליתי, והיא גזרה את זה. יוי ואבוי. ולמה לא אמרת לי? תשמע, מה אני אגיד לך? לא משנה, ויתרתי לה. אתה הרי לומד תורה, מה אני אפריע לך בלימוד תורה שלך? תלך להפריע לבעלה. לא רוצה שבגלל יהיה ביטול תורה. מה תשמעי אמר לה? אני בטוח. אנחנו עושים הרבה שנים נישואים. כביסה יש. ילדים אין לנו. נכון? אין לנו ילדים. אני בטוח, בשכר זה, נזכה שנה בא לבן. אמרו לו, אמן כן יהיה רצון. רבותיי, כעבור שנה, היה לבן. מי הבן הזה? הרב אלישיב בירושלים. הוא נולד מהסיפור הזה, בן יחיד. את ויתרת לא להפריע ללימוד תורה של בעלך, תזכי לבן שיהיה גדול בתורה. תזכי לבן שכולו אבת תורה. סיפרה רבנית קניבסקי עליה שלום, הבת שלו. אומרת, אמא שלי, אשתו של הרב אלישיב, הייתה קמה כל בוקר, לא בבוקר, בשתיים וחצי בבוקר כל יום, כי הרב קם, שיהיה בריא, לא מלומד. אז היא קמה, שמה קומקום עם מים, מרתיחה את זה, עושה לו את הקוס תה שלו. כל יום. פעם אמרו לה, אמא, למה צריכה לקום מוקדם כל כך? קחי מאיתנו מתנה, סוף סוף. יש לנו המצאה. מה המתנה? יצא תרמוס. תרמוס חדש, פעם ראשונה, אמר לה, תראי אמא. ככה אמרה, באתי אליה, התרמוס עם מים בלילה, מים חמים, תסגירי את זה, שיהיה על השולחן, והוא ימזוג לעצמו. וגמרנו, צריכה לקום. מה, תרמוס זה בשבילכם. אני מחכה לרגע של זכות לקום, לשים מים בקומקום, על האש, למזוג לו. אתם רוצים לחסוך את זה ממני? זה השכר שלי. ככה הייתה עליה שלום. בהתמדה אדירה. ואגיד לכם עוד דבר אחד. האבא של אשתו, מי היה? הרב אריה לוין. רב אריה לוין היה האבא של אשתו. היה חמיב. הוא התחתן. והוא היה עני, לא היה עשיר. הוא היה צדיק גדול. נו, עושים חופה בירושלים, הכל מסודר. ויש נוהגים אחרי החתונה, אחרי החופה, יש חדר ייחוד, חדר לבד. מביא לשם איזה שרשרת, טבעת, ככה נוהגים כל החתנים, ככה הם קובעים להביא לחוץ וטבעת נישואין, עוד משהו. זה לפני כולם, טבעת נישואין, זה לפני כולם, כן? עכשיו משהו, בוא נראה איפה אתה נמצא באמת. נו, נכנס לחדר ייחוד, אמר לה, תראי. אני, אין לי כסף להביא לך מתנה, אבל מה, יש לי מתנה מיוחדת. אני אתן לך מתנה מיוחדת, מה? מתאים לקיץ, לחורף. רב עונתי בקיצור. חכה איזה מתנה, ובלי כסף גם, אה? איזה מתנה. אמר לה, מתנה מיוחדת, יש לי מתנה להגיד לך. טוב, מה המתנה? אמר לה, תראי, אני מבטיח לך, אני אדם וטרן. אני מבטר כל דבר, מבטר. לי יהיה אוכל, לא יהיה אוכל. חוצה לא מגויץ, אני וטרן, זה המתנה שלי? וטרנות. התחתנת עם אדם שמבטר כל הזמן. אמר לו, גם אני אהיה וטרנית אליך. לא אקפיד עליי, אני אהיה וטרנית. רבותיי, מהזוג הזה נולדה בת. אותה בת התחתה עם הרב אלישיב. הוא נולד הרב אלישיב, גם היא וטרנות, אה? אשתו נולדה מזוג וטרן. רבותיי, אין לנו מושג כמה וטרנות זה בונה את האדם. ערפל גזרה לה את הכביסה, שמה אלוקים, שמה אלוקים, מזה צלמח גדול הדור, בדברים האלה. הוותרנות זה עולם, יהי רצון שזכות תורתנו קדושה תעמוד, הרב אלישיב, שאפשר לו רפואה שלמה במהרה, וכן יהי רצון ונאמר אמן.